אהלן, שימו לב שאני עם איפור, בכל זאת צריך להשקיע, לא להזניח, גם בימים כאלה חשוב. סתם. היום אנחנו נעשה תרגיל שהוא להגנות ולקרקוע. אנחנו נתחיל פשוט בזה שנשים לב ממש לכמה דברים פשוטים, תוך כדי שאתם מקשיבים לקול שלי. יכול להיות שאפשר להקשיב גם לקצב פעימות הלב ולנשימה שנכנסת דרך האף, אוויר קר, ויוצא דרך הפה או דרך האף, ואוויר קצת חם יותר. מצוין. ויכול להיות שנוכל לשים לב לעוד קולות חוץ מהקול שלי ושל מוזיקה שמתנגנת ברקע שאנחנו שומעים מסביבנו כרגע. ותוך כדי שאנחנו שמים לב לזה שאנחנו שמים לב, אפשר להפנות את הקשב טיפה יותר פנימה. פשוט כי זה נחמד להרשות לעצמנו לקחת קצת זמן בשביל להתחבר לעצמנו. וזה נחמד לדעת שהמודע שלנו יכול להקשיב, לחשוב, אולי להיזכר אפילו, בעוד שהתת מודע שלנו יכול פשוט קצת להרפות ולרחף במקומות אחרים. ובעוד שהמודע שלנו מקשיב ומנסה להבין, נחמד לדעת שהתת מודע יכול להרשות לעצמו לצלול עוד קצת פנימה, בדיוק ככה. מצוין. מה שאני אבקש עכשיו זה שתבחרו איזשהו צבע. צבע שמשרה אצלכם סמל לקרקוע, סמל לרוגע, סמל ליציבות. אולי מתקופה קצת אחרת בחיים. ולדמיין את עצמכם עומדות או עומדים במקום מרוחק, מקום בטוח. ומקיפים את עצמכם בבועה. הבועה מרחיבה את עצמה יותר ויותר ככל שאתם יותר מחוברים לאיך שאתם כרגע, עכשיו, ברגע הזה, כאן ועכשיו איתי, במקום המוגן שלכם. בבועה הזו, הצבע שבחרתם, מתחיל לצבוע אותה יותר ויותר, ומי שמחליט מה נכנס לאותה בועה שמגינה עליכם ושמתרחבת ככל שאתם מקשיבים וככל שאני מדברת יותר ויותר, מקיפה אתכם. מי שמחליט מה שנכנס לתוך הבועה זה רק אתם, אף אחד אחר לא. אתם בשליטה מלאה ממש בדקות האלה, ואפשר לדמיין איך משורש הרגליים שלכם משתרשים להם עוד שורשים שככה מדגדגים אולי את כפות הרגליים, חודרים שכבה אחת של האדמה, עוד שכבה במקביל לזה שהבועה מתרחבת, כך גם כפות הרגליים מקורקעות, יציבות. אפשר לדמיין את 5 האצבעות בכל רגל ממש אוחזות באדמה, מרגישות את החום שלה ואת האנרגיה שלה, והשורשים האלה מצמיחים עוד שורשים ועוד שורשים, והבועה מתרחבת ואתם מוגנים מכל כיוון, מלמעלה, מלמטה. שורשים מגיעים לליבה של כדור הארץ, מחברים אתכם לאנרגיה ולמשאבים שנמצאים אצלכם ותמיד היו, רק מזכירים לכם להתחבר אליהם. והצבע יורד גם לשורשים וצובע אתכם ואת כולכם וכל מי שסביבכם בצבע של רוגע, של יציבות. עם אותה תחושה תוכלו להמשיך הלאה כרגע. תודה רבה.